בסוף שנת 2000 מוצאת את עצמה ישראל תחת מתקפה שמעולם לא חוותה כמותה. תינוק שלא מוציא את ההורים שלו. אלון, זה היה טרור מפלצתי. וייטינג ליסט של מתאבדים של איזה 400 ומשהו שמות. גל טרור חסר תקדים שוטף אותה. העורף הוא החזית. אם יתירו לכם את המשימה של כיבושכם, תוכלו לבצע אותה? אמרתי לו, אין שאלה. ופתאום, בום. השיא הגיע בפיגוע בליל הסדר 2002, בעקבותיו יצא צהל למבצע חומת מגן לחיבוש הערים הפלסטיניות. התחילה מלחמה, מחר בשבע מוכנים. אבל אתה משאיר בבית שלושה ילדים קטנים ואישה. התבחל יהוד, התבחל יהוד. אש שעוטפת אותך מכל כיוון. ללכת עם כל הכוח. נו, לא להיכנס, אין ממה לחשוש. ברגעים אלו נמצאים כוחות צהל בתוך המוקטה, מרכז שלטונו של ערפאת ברמאללה. להוציא את יאסר ערפאת. עשיתם מודל? ברור. ושיחק את ערפאת. והוכיח לעולם שאפשר לנצח את הטרור. מוצאים מאות אנשי חמאס, ביניהם ארכי מחבלים. יצא עם ידיים למעלה. אמרתי לעצמי, מי יכול עלינו? אנחנו נראה להם מי אנחנו. אמרתי אפילו, תקשיבו, יהיה פה אסון. ופתאום. לוחמים שלנו שנחטפו על ידי הצד השני. חומת מגן הייתה מלחמה על הבית. יש שרואים בה את המלחמה המוצלחת האחרונה של ישראל. ניצחנו בחומת מגן. ניצחון הוא סימן קריאה. סלוגן היה שמנצחים ב-M16 ולא ב-F16. הכרענו טרור המתאבדים. אין אזרח בישראל שלא זוכר את האירוע שהוביל ליציאה למבצע חומת מגן, פיגוע במלון פארק. מה שקובע את העיתוי של היציאה של פיגוע פארק, זה לא שום דבר אחר, זולת דבר אחד קטן בלבד. רכב, רנו אקספרס. חודשים ארוכים מתארגנת חוליית חמאס בטול כרם לפיגוע התאבדות בתחומי ישראל, וחסר לה רכב. פריצת הדרך מגיעה במקרה, בערב ליל הסדר, הנהג המיועד מעדכן את מספר 2 בשרשרת הפיקוד של החוליה. ב-26 בבוקר, ב-26 לשלישי, שפתחי מתקשר למואנד ואומר לו, השגתי רכב עם לוחות זיהוי ישראליות. באותו יום, איך שעבאס סייד מקבל את הידיעה הזו, באותו רגע, הוא מתקשר לכולם, מזעיק אותם לדירה. מאותו רגע שמגיעים, מתחיל הגלגול פיגוע שזה תוך שעות. בדירה בטול כרם, 12 קילומטר מנתניה, יושב עבאס סייד, ראש החמאס המקומי. יש לו מטען, יש לו מתאבד, עבד באסט עודה. עודה מצלם קלטת לקראת היציאה. השהיד الحي عبد الباسط محمد قاسم عودي هنا يا شعون ليست رخيصة ووطننا ليس مستباحا لكم ولن يحميكم من شظايا اجسادنا لا عرب ولا عجم ولن ينجي كيانكم من جديد. עכשיו מתרכזת חוליית החמאס בהסוואת המחבל המתאבד. עודה לבוש כמו אישה, נעלה עקב עם פאש מגיע עד פה, מעיל מנומר, עם צווארון כזה מנומר. יש להם גם תעודות זהות כחולות. עבאס לא חושב על כלום, הוא חייב להוציא את הפיגור, הוא כבר לא רואה בעיניים. אומר להם, לפתחי ולעבד אל-באסט עודה, החלטה שלכם תהיה דמוקרטית. אתם מכירים יותר טוב את ישראל, שניכם עבדתם בישראל שנים. תחליטו, אני רוצה פיגוע גדול. אגב, כשהם התכוונו לגדול, שאני שאלתי אותם בחקירות, מה התכוונתם גגדול? אז כולם ענו לי אותה תשובה, התכוונו, 10 זה ענק מבחינתנו, 10 הרוגים. זה הגדול שהם התכוונו. הם לא יודעים, אבל עוד מעט ייכנס בישראל החג, בשעות השקטות, המוכרות, שבין ההכנות שנשלמות להתכנסויות המשפחתיות, יוצאים לדרכם נהג ומחבל מתאבד. ואז הם מסתובבים, פתחי מוביל אותו לאזור הרצליה, והתכוונו לבצע פיגוע בשטח פתוח, בעמיד רחוב שם, כי יש שם הרבה אנשים, והוא עבד שם באיזו תקופה, ואין אף אחד ברחוב. תראה, סדר. הם לא יודעים את זה. הם לא הבינו את זה באותה נקודת זמן. אחרי הרצליה הם ממשיכים לאזור רמת החייל, בלי להבין שליל הסדר הערב, וגם שם הכל סגור. אני חיפשתי עבודה נוספת, והחברה שלי מצאה בשבילי עבודה במלון פארק באותו ערב. זאת הייתה עבודה נוספת, כי היינו עולים חדשים, חיפשנו פרנסה. הגעתי למלון פארק,
אווירה כזאת חגיגית, כולם לבושים יפה, לבן. התחלנו את החג. ארבע וחצי שעות מתאבד ונהג נמצאים ברכב, בכוונה להוציא פיגוע התאבדות בתוך ישראל. והם לא מוצאים מקום להתפוצץ. ואז עבד אלבאסט עודה אומר, תשמע, עבדתי פעם באזור המלונות, בנתניה. יש איזה מלון, מגישים שם ארוחת ערב, יש שם 20, 15 אנשים, אז זה הוא חשב, כי זה השגרה. סוף השבוע עקוב מדם, נער ונערה בני 15 נהרגו. אנחנו כל הזמן מנסים לתגבר כוחות, כל הזמן מפיקים לקחים מאירועים. צריך להבין ש... מה, אלון, זה היה טרור מפלצתי, מה שהפלסטינים הכינו לנו. ההפתעה הייתה בעומק הטרור הפלסטיני ובעומק ההכנות שלהם. עוד עליית מדרגה ביכולת ובתחכום של המחבלים. זה היה טרור מפלצתי. של אלפי אנשים מגויסים להתאבד, אנשים עמדו בתור. על פי כיף הגדול מאוד של כוחות מגן דוד אדום שעושים כעת את דרכם למקום, חלקם כבר נמצאים, מדובר במספר של כ-30 אמבולנסים, עוד 5 ניידות טיפול נמרץ וגם... באותם הימים, בכל יום, היו 2, 3, 4 פיגועי התאבדות בישראל. הבוקר היה זה מחבל מתאבד שפוצץ את עצמו בתוך אוטובוס, אדם אחד נהרג וחמישה. אוטובוסים התפוצצו. האמא הישראלית הייתה צריכה לעשות שיקולים מבצעיים. התפוצצו כבר הבוקר, אני יכולה לצאת לקניות או לא? מערכת הביטחון מדברים בימים האחרונים על 17 התראות שקיימות בשטח. אנחנו ראינו היום 3 פיגועים, אחד באזור חברון. לא היה בית בישראל שלא פתח את החלון והריח את העשן. תראה, אנחנו ב-2002, היינו עם וייטינג ליסט של מתאבדים של איזה 400 ומשהו שמות. שהמתינו למטען. שהמתינו למטען. ואנחנו נקים ממשלה, ותוך שנה נחזיר את הבנים מלבנון. זהו שחר של יום חדש. בשחר הזה ברק מתחייב תוך שנה להביא הסכם שלום ולצאת מלבנון. إن إسرائيل هذه التي تملك أسلحة نووية وأقوى سلاح جو في المنطقة والله هي أوهم من بيت العنكبوت למשך 3 חודשים שוקעת ישראל לאשליה של שקט, אבל המילים של נסראללה מלבות את הגחלים שלא חשות בשטחים. כבר אחרי הנסיגה של צהל רואים בדוחות מודיעין ובשיח הפנים פלסטיני ההבנה שאנחנו מדברים עם הישראלים ויושבים איתם בטרקלינים, וחיזבאללה הפעיל אלימות והביא ליציאת צהל מלבנון. לא הצלחנו כי לא מצאנו פרטנר המוכן להכרעות בכל הנושאים. הנדיבות של ברק בקמפ דיוויד נתקלת בסירוב פלסטיני. יאסר ערפאת לא מעוניין לחצות את הסף ולסיים את הסכסוך. הספירה לאחור החלה. בהתחלה זה אימונים לקראת הפרעות סדר, מה שקרה באמת בספטמבר 2000. הפלסטינאים מתחילים לאגור תחמושת, לאסוף נשק, להכין מטענים, ובתחילת 2001 גם יתחילו פיגועי התופת. זה מתחיל בהפרעות סדר חמושות, אבל הן פוגשות את צהל, ערוך ומוכן לקראתה. משם זה מסלים לפיגועי ירי בכבישי יהודה ושומרון, ולירי מהשטחים הפלסטינים לעבר היישובים הישראליים. לאחר כמה ימים של שקט בגילו, שוב יריות. תושבי ירושלים, בירת ישראל, נתונים תחת אש מדי ערב. הדברים מתחילים להשתנות בקצב. הצד השני משנה את צורת הלחימה, משנה את פני הלחימה, ואנחנו נשארים כמעט קפואים באותו מצב. באותם שנים אתם עובדים מבחוץ, מה רמת האחיזה שלך במחנה? מביכה. לא אגיד מביכה.
אני, כשאני מקבל את השטח בתחילת 2000, לא ראיתי אותו מעולם. עד חומת מגן לא צעדתי בתוך השטח. השיא של החיכוך שלי היה טיסה במסוק שארגנו לי מעל המחנה פליטים, כדי שאני אוכל לראות אותו ברמה הגיאוגרפית. אבל זהו, הכל מבחוץ, פעילות מנגד, כמו שהשירות יודע לעשות. אני מזכיר שעד קצת לפני ספטמבר 2000 לא נכנסו לשטחי A. היום נכנסים לעצור בג'נין או בשכם, לא נכנסו לשטחי A, וזה הפך להיות חממת טרור עם משגרי מחבלים מתאבדים, כמו מכונת טניס כזאת בשלב מסוים, שאתה לא מצליח להתגבר עליה, שזורקת לך כדורים. זה כמו הצפרדע בסיר המים. מדינת ישראל, וגם צה"ל בתוכה, לא מרגיש שהמציאות משתנה. ומתחיל לגדל איזשהו גוש, לא יודע אם קורא זה זעם. חבר'ה, מאיפה יוצאים המתאבדים האלה? אם ג'נין בירת המתאבדים, אנחנו צריכים להיות שם. עכשיו תשאלו את עצמכם, על מי אתם באמת סומכים? מי יביא שלום טוב יותר? ישראל באווירת מלחמה. פחות משנתיים אחרי שנבחר, היא מחליפה את המנהיג שהבטיח להביא שלום, אהוד ברק, במנהיג שגם הוא מבטיח להביא שלום, מסוג אחר. הציבור רצה מנהיג שישים את הפלסטינים, שיהרוג את הפלסטינים. כאילו, הייתה תקופה שהציבור היה מבואס מהמצב וחיפש את המנהיג החזק. על זה שרון נבחר. שרון מקים ממשלת אחדות מורכבת, תלת ראשית, כשלצידו אדריכל אוסלו שמעון פרס ופועד בן אליעזר כשר ביטחון. נפתח את ישיבת הממשלה. והפיגועים לא עוצרים לרגע. הולכים ומתגברים, מה זה לא עוצרים? מטורף. קשה לתאר היום מצב שאנשים לא הולכים לקניונים, לא יוצאים, לא מסתובבים, לא הולכים לבתי קולנוע. היינו רואים את הסטטיסטיקות. מה מצב רוחו של ראש הממשלה? ראש הממשלה לקח קשה מאוד כל פיגוע ברמה האישית ככישלון שלו. מצד שני, הייתה לו ציפייה קצת יותר גדולה מהצבא. כל הזמן ביקש וחיפש יותר יוזמה, יותר פעילות, יותר לצאת מהקופסה. אני מכיר את זה. זה משחקים, לצערי. הוא מציג את עצמו כסוס הדוהר, ואנחנו הסוסים העצלים, לא מיני ולא מקצתי. באיזשהו שלב אבל הוא מתחיל להאשים אתכם, את אנשי הצבא. אפילו יש את הקריקטורה שראיתי שתלויה מעל שולחן העבודה שלך, ששרון אומר לך, אתה לא יצירתי. טוב, זה, אתה יודע, זה לא בדיוק שרון כמו החצר של שרון. כן, יש פה משחק פוליטי לא ראוי עם הצבא. איזה צורך היה לו להשתמש בצבא ככה? הרי הייתה לו לגיטימציה בחברה הישראלית מקיר לקיר לעשות מה שצריך כדי להפסיק את הטרור עלינו. תראה, כשמישהו מלכתחילה אומר, אני יודע מה לעשות, אני אמוטט, אני אחסל, שמענו את זה לא מעט פעמים. אחרי זה דברים שרואים משם, לא רואים מכאן, אז עכשיו הוא צריך להצדיק את זה. איך מצדיקים את זה? משאירים את הצבא. אריק שרון נבחר להחזיר את הביטחון. אתה כראש שירות לא אומר לו. תראה, המדיניות, גם כשאריק שרון נכנס כראש ממשלה, המדיניות בעצם לא השתנתה בכל מה שקשור לכניסה לשטחי A. הוא דיבר במסרים כפולים. מצד אחד הוא ממשיך לנסות ולהחזיר את השד הזה של הטרור לבקבוק, ומצד שני הוא אומר כאילו יש לכם חופש פעולה. הימים הם ימים של מורכבות שממשלת ישראל בעצם פוסחת על שני הסעיפים. גם מנסה לנהל מסע ומתן, גם להמשיך את התהליך המדיני, ובצד השני, כמובן, לספק ביטחון. כשאתה נדרש להביא פגיעה משמעותית במחבלים, פגיעה משמעותית בתשתיות של טרור, אבל אתה לא מקבל את האישור להיכנס עמוק לתוך שטחי A, זה כמעט אוקסימורון, זאת סתירה. היו ויכוחים גדולים מאוד במדיניות ובאסטרטגיה בתוך ממשלת האחדות. אתה יוצא מישיבת ממשלה עם ראש הממשלה, הוא אומר, אחד, אתה מגיע לאישור הסופי של שר הביטחון, הוא משנה. אתה
כל הזמן עוסקים ברכידויות. אלה המחברות המפורסמות, הסמל המסחרי שלך. זה חלק מהם. אני זוכר אותך עם המחברת תמיד ביד. זאת אומרת, לא כל דיון, כל סיור, היית יושב, מוציא את המחברת. כן, וזה הפך להיות אצלי סוג של אובססיה לכתוב, בשביל לתעד את מה שאני חש. עוד מישהו זכה לקרוא אותן? עין אחרת שזפה אותן? לא, אף אחד. ועכשיו הוא פותח אותן וחוזר אל הרגעים שמתועדים בהן, כמו בפעם ההיא שבה ראש הממשלה שרון ושר הביטחון פואד, שניהם היו בחוץ לארץ. והרמטכ"ל מוצא עצמו מאשר תוכניות מבצעיות אצל שמעון פרס. כן, היה אירוע כזה. שמעון פרס מילא את שני התפקידים, ואנחנו נכנסים אליו לאישור מבצעים. הוא עם המחוש ההומור שלו, הוא אומר, מה אתם רוצים שאני אעשה קודם? שאני קודם אאשר בתור שר ביטחון ואשנה בתור ראש ממשלה, או שאני אאשר בתור ראש ממשלה ואחר כך אשנה בתור שר ביטחון? מישהו בא בכנסת? למישהו? אני בוכה כל יום לבן שלי. כל יום אני בוכה לבן שלי. אנחנו ספגנו את הפיגועים האלה בגלל חוסר בהירות, חוסר החלטיות, מדיניות שלא טעמה את המציאות בשטח של הדרג המדיני. חד משמעי. זאת מערכה ארוכה, זאת לא מערכה קצרה. מערכה ארוכה וקשה, ובה צריך לעמוד, זאת החומה שיש לעם ישראל. בוא נחזור במילה או שתיים על הפרטים שיש לנו נכון לעכשיו. פיגוע בפתח מועדון באזור הדולפינריום, כנראה מחבל מתאבד. אנחנו שומעים כאן עדויות מאוד קשות על קבוצה של פחות יותר 40-50 אנשים שעמדו בתור, ואז הגיע אליהם אל התור בכניסה למועדון מחבל. לצאת החוצה, יאללה, לצאת, נו, לצאת החוצה, אתם לא מבינים. תראה, השיא היה בפיגוע בדולפינריום. אתה לא מסוגל לראות את זה. שלום לך. מה יש לדבר? שלום, כן, מה? בוא תספר מה. בראשון ביוני 2001, בליל שבת, מרעיד כל נפץ אדיר את תל אביב ואת ישראל כולה. 21 נערים ונערות נרצחים בתור לדיסקוטק בדולפינריום. הם בדרך, תודיע להם שהם בדרך, ראש הממשלה בדרך. מתי זה פה נגמר? תראה, אני אגיד לך משהו בעניין הזה. כולנו רוצים שלווה. וכולנו רוצים שלום. אני אומר את זה כאחד שהשתתף בכל המלחמות פה. וזה מאבק. זה מאבק ארוך. תראה, כרמטכ"ל לעבור תקופה כזאת, זה מטלטל. אתה יודע, אתה אחראי על הביטחון. היה ברור שיש כאן אירוע מכונן. יום שישי בערב, נוסעים ליהנות, הפך לנו ליום הכי גרוע בשבוע. זה המצב כרגע. שרון, תתחיל להתעורר. מדינת ישראל כולה נושאת עיניה אל מר ביטחון ומשוכנעת שהנה, האריה התעורר ולא מאמינה למשמע אוזניה. טוב, שלום לכם. עברתי כאן היום באמת את אחד הזעזועים הקשים וראיתי כבר הרבה דברים קשים בחיי. בהחלט מצב לא פשוט, צריך לראות את התמונה כולה כפי שהיא. האחריות הזאת מוטלת על כתפיי, ואני רוצה לומר לכם שגם איפוק הוא מרכיב של כוח. תודה רבה לכם. בעיניי זאת שטות מוחלטת, במזרח התיכון איפוק זאת חולשה, איפוק זה סימן למבוכה. הצבא היה במבוכה. מבוכה גדולה. אז למה הוא חיכה? היה ברור שהאינטיפאדה הזאת היא רחבת היקף, והציבור, גם בעולם וגם בארץ, לא עומד, לא יעמוד אחרי פעולה כזאת רחבת היקף, כולל האמריקאים. It's my duty and obligation to avoid war, and as long as I believe that we can avoid war, I'll make every effort to avoid war. אני מזכיר לך, היו כאן מבצעים שבזמן המבצע קיבלנו הוראה לצאת החוצה, כי עכשיו ג'ורג' בוש נואם. I feel the same thing about the Palestinians. ולא רוצים שבזמן הנאום יהיו כוחות בתוך השטח. לחץ בינלאומי, איך נעים ללחץ בינלאומי? תראה,
אתה יכול להישאר בעמדתך, תן לי בבקשה לומר את דבריי ואחר כך תהיה חופשי. לא, ברמת הסקירה. באמצע דבריו. באופן מפתיע, הוא מקבל החלטה לא לצאת לפעולה רחבה. בעיניי זה נבע גם מההתנסות שלו במלחמת לבנון הראשונה, וההבנה שלו עד כמה חשוב ליצור לגיטימציה פנימית של הציבור הישראלי, שלהבנתי בשלב הזה הוא חשב שהוא עוד לא השיג אותה. שרון החליט להבליג במשך זמן עד שהציבור יהיה ערוך למערכה. אז בקיץ 2001 הציבור הישראלי דווקא כן היה מאחוריו, אבל מאחוריו הייתה גם טראומה היסטורית, ובה צירוף המילים שרון, מחנות פליטים וטבח. אריק סחב איתו את סיפור סברה ושתילה. מחנות פליטים בזיכרונם של המנהיגים, זה דבר כבד מאוד. במחנות פליטים שאתה נכנס, אתה לא יודע בדיוק איך אתה יוצא. תמונה אחת מתוך מחנה פליטים הייתה יכולה לעצור את כל הפעילות שלנו ולא להסתבך. לא להסתבך שם בתוך מחנות הפליטים, כי זה קל מאוד. אבל לא רק בדרג המדיני חוששים ממחנות הפליטים. רוב הדרג הצבאי הבכיר חשב שכניסה למחנות הפליטים ולקסבאות יגרור אסון. גם מבחינת כמות החיילים הנפגעים, וגם הפגיעה באזרחים בלתי מעורבים יכולה להיות עצומה, ולכן זה אפילו לא עלה כאופציה. אנחנו עומדים על גבעה, מעל מחנה הפליטים בלטה. שאנחנו חושבים שיש בו את הריכוז הגדול ביותר של מתאבדים פוטנציאליים או של מודיעין שיאפשר להגיע למתאבדים הפוטנציאליים. הרמטכ"ל, ראש השירות, אלוף פיקוד המרכז ועבדך הנאמן. אנשים צריכים להבין, כשאתה מסתכל על הגג של מחנה הפליטים בלטה, שגרים בו למעלה מ-20 אלף בני אדם, זה כאילו גג אחד. מאיפה אתה נכנס? איך אתה יוצא מדבר כזה? ומישהו אומר, יהיו לנו פה עשרות הרוגים. אני אומר, תראו, הברירה היא, זה או פה, או במסעדות בירושלים, או באוטובוסים. אין לנו ברירה. מאיפה נולד הלך הרוח הזה, שכל כניסה לשטח הבנוי תהיה מרחץ דמים? הרי בסוף עמדו מולכם מיליציות חמושות, אבל לא הצבא הסורי. לא איכותיות במיוחד. כן. קשה לי לומר לך, אני חושב ש... זאת אומרת, ההשערה שלי היא ששנות השהייה בלבנון לא עשו טוב לרוח הלחימה. צריך גם להבין שיש פער אדיר בין 18 שנה של שהייה באזור הביטחון, שבבסיסה היא עבודה בצוותים קטנים, בדפוס באופן בסיסי של הגנה. לא נכנסים לכפרי המוצא של החיזבאללה. כל פעם שיש משהו יותר מסוכן, מפעילים את חיל האוויר, הכל יש מנגד. כל ה-18 שנה האלה יוצרות סוג של חומה מנטלית שבוודאי פוגעת בביטחון ובתחושת המסוגלות מלמעלה ועד למטה. יש פה איזשהו רפיון צבאי, איזשהו חשש מוגזם, מופרז, מאבדות, שרק מעצים את כמות האבדות. אני לא הייתי מקל ראש. להילחם בטרור בתוך אוכלוסייה אזרחית, זה דברים מאוד מאוד לא פשוטים. בכל תורה צבאית שאני מכיר, אומרים תימנע. שיפה תכננה להגיע לנתניה ולהתפוצץ בתוך ריכוז קהל. היא לא מהחמאס והיא לא מהפתח, היא פשוט ישבה מול הטלוויזיה עד שהחליטה להתאבד. שוב, המשטרה מבקשת לפנות את המקום, לא להקשות עליה. כן, שלום לכם, פיגוע מחבל מתאבד בקניון השרון בנתניה, שהיא כמובן כידוע יעד למספר לא מבוטל של פיגועים. העיר נתניה הופכת ליעד של חמאס טולקרם. יזהר, רכז השב"כ בטולקרם, צופה מבחוץ בתשתית חמאס במחנה הפליטים. אבל באותו קיץ הוא מצליח לחסל את מי ששיגר את רצף המתאבדים לנתניה, ואז הוא מעורר עליו את זעמו של המנהיג הפוליטי של חמאס בעיר. אנחנו מכירים את עבאס א-סייד כפעיל פוליטי. עבאס א-סייד הוא בחור עם תואר שני באוניברסיטה בארצות הברית, הוא מהנדס מכונות, מאוד קריזמטי, קבוע כזה, מאוד מרשים. הוא מאיר את כל החוליה שלו, בונה תשתית צבאית רצחנית, מגדיר שהוא הולך לעשות פיגוע נקמה גדול על מותו של פוואז בדראן.
בשב"כ עוקבים בזמן אמת אחרי התוכניות של אבאס א-סעד להוציא פיגוע נקמה. בתוך חדר חפ"ק קטן יושבים מלא אנשי שב"כ ורואים פיגוע שמתגלגל אל מול העיניים שלנו. ובשלב מסוים, הטיל נורא, פגע ברכב, ועמר נשלח לגיהנום. מסוק של חיל האוויר הרג אחר הצהריים פעיל חמאס בטול כרם, עמר מנסוך דרי. בישראל ייחסו לו כוונה לשגר מתאבדים לתל אביב מטעם החמאס. בזמן אמת מזהים בשב"כ את הרכב שמסיע את חגורות הנפץ ואת חבר החוליה, עמר חדרי. הם כבר הספיקו בינתיים לגייס מתאבד, עבדה באסט עודה, את השם הזה עוד נשמע. עמר מסר נשמתו, ואתה יודע שעבדה באסט עודה הוא פוטנציאל פיגוע, אבל הם נעלמים לך כל שאר החבורה. בדצמבר אנחנו מזהים תחילה חזרה של פעילות. אבאס וחבורתו יורדים למחתרת, אבל לא מוותרים על התוכניות להוציא פיגוע. הם צפים מחדש בחורף, בסוף אותה שנה. אנחנו מתחילים להבין שהם מתחילים לתקתק את הפיגוע, ואנחנו עליהם, אנחנו כל הזמן עליהם. חסר דבר אחד, רכב. בסוף 2001 ישראל סופרת כבר 251 הרוגים מטרור, אבל הרע מכל עוד לפניה. What we have learned now, and that what we have known for a long time, the strategy of Arafat is a strategy of terror. צה"ל לוחד את אוניית הנשק קרין A וחושף את ערפאת כשקרן מול העולם כולו. עכשיו יש לצה"ל לגיטימציה להתחיל ולנגוס בשטח הפלסטיני. למעשה הדו-שיח הראשון קורה בביקור של הרמטכ"ל, של מופז, במפקדת החטיבה. מופיע איתו ראש אמ"ן וראש אמ"ץ, ואז התחיל דו-שיח. אני אמרתי על השולחן לרמטכ"ל שאני חושב שאנחנו חייבים לפעול בתוך מחנה הפליטים ג'ני, וראיתי את התגובה גם של אלוף פיקוד המרכז, שהייתה מאוד קיצונית, וראש אמ"ן היה ממש מזועזע מההצעה שלי. והיחידי שראיתי שסדקתי לרגע את הצורת מחשבה שלו זה מופז. הביקור הזה הסתיים, ואני חושב שעה אחריו קיבלתי טלפון בהול מלשכת סגן הרמטכ"ל, שבוגי רוצה לבוא לביקור ולדבר איתי באופן אישי. שעה, אני חושב, 5:30 בבוקר או 6 בבוקר הייתה נחיתה. אפילו לא בחדר דיונים, מתנהל כזה דיון על חצי מכסה מנוע כזה. שבו הוא אומר לי, אני לא מבין על סמך מה אתה אמרת על הרמטכ"ל את מה שאמרת, ואני חושב שאתה עושה שגיאה ואתה גורר את כולנו לאסון. סגן הרמטכ"ל, אני מאוד מעריך אותך, אבל ביני לבינך, תהום. רוב המטה הכללי חושש לחצות את התהום, אבל מופז מאשר בלב כבד לצנחנים להיכנס לבלטה ולגולני לכבוש את מחנה הפליטים ג'ני. אנחנו מסתכלים על תצלום, אוויר, מאוד לא רלוונטי משנת 96, ואנחנו צריכים לעשות קבוצת תכנון על משהו שלעולם לא התאמנו עליו, לא תרגלנו עליו, אין שום ספר טול עליו. מחנה פליטים ג'נין. מחנה הפליטים ג'נין. נכנס רכז שבק, אנחנו נותנים לו ביד את הטוש האדום, הוא מקיף את מחנה הפליטים כולו, ואומר, יש פה 1,500 חמושים ויוצא מהחדר. זה נשמע כמוני. אני לא זוכר את האירוע הספציפי הזה, אבל לא מן הנמנע שזה תיאור מדויק. מודיעין, מדויק, מדהים. כירורגי. על תצה רלוונטית. זהו, ביי. הפח היה מושרש מאוד מאוד עמוק באוכלוסייה. כולם התעסקו בזה ברמה כזאת או אחרת. בעצם החברה הפלסטינית התגייסה. לחלוטין. או שהיה להם קרוב משפחה, או שהם בעצמם. כל יום היה דיווח של מקור על מישהו שמחפש להתגייס בתור מתאבד, או מישהו שבבית שלו יש מעבדה. זה היה לאור השמש. אנחנו מתכוננים, אנחנו כבר עם צירי פנים, גדוד שלם בסדר תנועה, אנחנו לקראת דריכת נשקים. אני מקבל טלפון מלשכת הרמטכ"ל שאומר לי שאני מזומן לבירור אצל הרמטכ"ל על אירועי משמעת. המסר הוא פשוט, אם אתה רוצה להיות מחר בבוקר מח"ט גולני, כדאי שתגיע ב-4 אחרי הצהריים. טוב.
והרמטכ"ל, איך שאני מכניס את הרגל לתוך החדר, הוא אומר לי, מח"ט גולני, למה אתה עושה ברדק? אני הסתכלתי על הרמטכ"ל, אמר לו, הרמטכ"ל, רגע, לפני שאני מתחיל, אני מציע שאני אגיד לכם ככה. יש עכשיו 1,200 חיילים של חטיבת גולני, שמתכוננים עוד חצי שעה, מתחילים תנועה לכיבוש מחנה הפליטים ג'נין. ההסתובבות והמבט שהוא תקע בי כשאמרתי לו את זה, הוא שאל אותי, על איזה כיבוש מחנה פליטים אתה מדבר? תראה, אתה לא יכול להסביר למח"טים באותו זמן, גם לא לאלוף הפיקוד, מה קורה פה. הייתה לנו בעיה פנימית בתוך הצבא, שכשאנחנו קיבלנו את האישור העקרוני מאריק על כניסה למחנות הפליטים, באנו לפועד. אז הוא אומר, תראו, אני בעד שקודם כל תקטרו, תתפסו עמדות שולטות, תבדקו מה קורה, תבואו אליי מחר בבוקר, אני אשאר לכם את הכניסה. ומסתבר באמת שצ'יקו הבין דבר אחד, אני קיבלתי אישור מהדרג המדיני על דבר אחר, ובמטכ"ל העבירו הנחיות אחרות. עושים את מה שאנחנו צריכים לעשות, וחוזרים. תאר לך שהם היו נכנסים, חלילה היה קורה שם איזה אירוע, והדרג המדיני היה בא אליי, תגיד, מה זה הדבר הזה? באיחור של יממה זה קורה, וגולני נכנסים למחנה הפליטים ג'נין. מה שמחת המשימה, שאני חושב שאחרי תקופה ארוכה של האירועים האלה, שעכשיו מדינת ישראל חובה, אנחנו מעבירים מסר חזק מאוד כצבא. אין מקום בטוח באיו"ש או בעזה למחבלים. יחסים לנוער קרב, שאני, עם כל הניסיון שהיה לי, הוא אחד מהמאתגרים המפחידים בחיי. פשוט אתה, אין לך מושג למה אתה נכנס. עד היום שהיינו לפני מחנה פליטים ג'נין, לא חשבו שמישהו יעיז לתת לנו פקודה להיכנס פנימה. וחששתם? באותו לילה? כן. ברור. ואתה עם מדיע על העיניים, מסתכל על הגוש הצפוף הזה, שלא דומה לשום טצה שראית עד עכשיו. אני חושב שהרגע הכי מדהים שהיה לי כמגד, שאני נותן להם את הרשאי, ולפתע נעלם לי הגדוד. אין גדוד. אתה רק שומע קולות נפץ ויריות ודיווחים קצת מבולבלים בקשר. לשמוע את רשתות הקשר ואת הצעקות של המ"פים בדקות הראשונות של הקרב, החסרתי פעימה למשך דקות ארוכות. אנחנו מאוד הופתענו שבמזרח התיכון יש תלדות ברזל. והפלא ופלא, גם החזקים שבגדוד בועטים בדלת ושום דבר לא קורה, יורים במנוי, כי גם זה עובד בסרטים האמריקאים. גם זה לא קורה. ובסוף מ"פ עם המון תושייה, שולף לבנת חבלה ומוריד את כל החומה בערך, לא רק את הדלת, זה כבר לא בדיוק חשאי. לא התכוננו לאירוע הזה, לא היינו מוכנים אליו באמת, ודי הופתענו מחלק מהדברים. במקביל לפעולת גולני בג'נין, נכנסים הצנחנים למחנה הפליטים בלטה. שם גם נולדת שיטת הפעולה שתהפוך לסמל של חומת מגן או לסמל של חזרת צה"ל לשטחים, ההליכה דרך קירות. היה מתח גדול גם במטה הכללי וגם בדרגים אחרים. אני זוכר, מגיע פה לחפ"ק כקצין מאוד מאוד בכיר, כולו מודאג, זה הדבר האחרון שהייתי צריך בשלב הזה. ואני זוכר שאנחנו מציגים את השיטה, ואני רואה לפניי ואני שומע מאחוריי את הצחקוקים ואת הגבות שמתרוממות על השיטה הזאת, ואני חושב שהיא הייתה מאוד, מאוד מוצלחת. אני זוכר את הרגע של הפריצה למחנה, סגור מכל הכיוונים, המסגדים באקסטזה, המסגדים של הפלסטינים באקסטזה, הם צועקים בערבית משובשת, בלטה לא תיפול, וברגע שאתה נכנס פנימה והופך בעצם מניצוד להיות הצייד, האויב זה מי שרץ בתוך הסמטאות ואתה חושף אותו ואתה פוגע בו. אמרתי לעצמי, מי יכול עלינו? תתפזרו בחדרים, תתנו חיפויים לחלונות.
שוק מוחלט. עוני שלא יכולנו לדמיין. עוני כמו ג'נין לא ראינו. אחת התמונות שהכי זכורות לי, דווקא הכניסה הראשונה לג'נין, זה הבית הראשון שנכנסנו אליו. תחושה מאוד מאוד קשה. יש שם גם משפחה בטח. בטח. היו סיטואציות קטנות בעצם שהילד מתחיל לבכות, והאימא מבקשת ממך רשות ללכת לשטוף אותו. מין התמונות היחידות להכיר זה של שהידים. ואתה מבין. אתה מבין מאיפה בא... אתה אומר, מה יצא? סיטואציה של שהייה בבית שיש בו אנשים, זו סיטואציה מאוד לא נוחה. לי הייתה תחושה שאני יכול לשנות מבפנים. אז ברמה האישית ניסיתי. אבל הסיטואציה עצמה היא סיטואציה שלא משנה מה תעשי יותר מדי. אני חושב ש... אני לא יודע אם זה הפתרון, אני חושב שצריך לעשות משהו אחר. אני חושב שזה הדבר היחידי שאפשר כרגע. לא הבינו מאיפה הגענו אליהם. לא ידענו אנחנו איך לגשת אליהם. כשאתה מגיע וכשאתה שובר חור בקיר, אתה נכנס, אתה רואה אימא עם ילדים או אבא שעומד ועושה פיפי במכנסיים. הוא עושה פיפי במכנסיים כי הוא מפחד, הוא לא מבין. הדבר לא פשוט. ולא מכינים אותך לדברים האלה. הרי הצבא הוא ארגון מדהים, הוא לוקח בני 18. אז יוצאים קדימה ובאמת בכל הכוח. הצבא אומר לך, אתה נלחם. אתה לא מגיע למצב שאתה לא צריך להילחם, אתה צריך משהו אחר מלהילחם. אתה עוד זוכר את הפרצופים? לגמרי. כאילו זה היה אתמול. המסע בצבאים שהם הקוד לפעולת צה"ל במחנות הפליטים בשומרון נמשך. חיילי חטיבת הצנחנים עדיין נמצאים בבלטה שליד שכם בעמדות שולטות, וכמעט ואין מקום במחנה, אומרים בצה"ל, שלא הגענו אליו. גם אם זאת לא הייתה החלטה קיבוצית של ראשי המחנה, אין ספק שהמחנה פשוט נכנע. והנמר, הידוע בכינויו בלטה, התגלה כחתול שגם הוא בחר כנראה לעזוב את האזור שבו הוא חי. זה היה משפט אומלל שלו. יש כמה מפקדים שבאותו רגע איזה כנראה היהירות, לא יודעת אם זה היהירות, אבל הניצחון או ההצלחה של המבצע, הוא יוצא ואומר את מה שהוא אומר. שוב, אני אומרת גם משפטים כאלה, אני מוכנה לקבל את הסיכון שלהם, על מנת להביא את היתרון של להשתמש בתקשורת כסוכן לגיטימציה עבור צה"ל. אני לא התכוונתי אז לזלזל באויב, אני לא אעשה את זה אף פעם. המשפט, שאגב, נאמר פה כאן לא רחוק, היה משפט שבא לומר, האויב הדמוני שחלק מהאנשים בראשם גידלו אותו לדרגת דמוניות, התגלה כאויב הרבה פחות חזק. מופז, שהיה רמטכ"ל, ופרקש, שהיה ראש אמ"ן, חיכו לנו בסלם. מופז לא ידע בחוש הומור ובצחוק פרוע ביום-יום שלו. ואני זוכר שהוא שאל איזה משהו, ואמרתי איזה משהו, וכולם צחקו. ופתאום הפציע לו כזה חיוך כמו ספינקס כזה שנזדק לו הפנים, זה חיוך קטן. והרגשתי את ההקלה עליו. קיבלתי ממנו חיבוק רציני מיד אחרי הקרב. נדיר. שזה דבר מאוד נדיר אצל מופז, מי שמכיר אותו כזה. במהלך הפעולה הזו נהרגו לפחות 20 מחבלים. ונאסף נשק, בייחוד נשק קל. בסוף שבוע אחד, 48 שעות בסך הכל, בתחילת חודש מרץ, צה"ל כובש ויוצא ממחנות הפליטים ג'נין ובלטה.
אני זוכר אחרי בלטה, התקשר אליי קצין בכיר, אמר לי, תגיד, אביב, אם יטילו לכם את המשימה של כיבושכם, תוכלו לבצע אותה? עם הביטחון של בלטה, אמרתי לו, אין שאלה. שם נפרץ איזשהו סכר גם מנטלי וגם מקצועי. המנטלי יותר חשוב. מה היה שלכם בסוף המבצע? מה אתם רוצים להשיג שם? לא היה שום משימה באמת, לא יודע, לשים דגל על איפשהו. מבחינתנו, זה היה רטוב על רטוב של Yes We Can. המהות של המבצע הזה הייתה מסוגלות להתגנב לתוך המחנה ולצאת ממנו. הם לא נכנסו למעצרים, הם לא השתלטו על בתים. הייתה אווירה של, בוא נה, מה אתה עושה בלגן גדול מג'נין? זה ג'נין, הנה גולני, נכנסו, יצאו, לא קרה כלום. הצבא לא חיפש שם הכרעה, אלא ביטחון עצמי. הוא השאיר לחמושים פתח להימלט ולצאת בחיים, כאשר צה"ל איבד שני לוחמים בקרבות. نحن في مخيم جنين كما سموها رحله الالوان وكما قلتها سابقا عمليه رحله الالوان والطيف سنسميها نحن رحله اللون الواحد رحله اللون الاسود الاسرائيليه مدوبر كنيره واني ادين مسيجت دراي بمخبل متبد شيجيا لشخونات بيت اسرائيل نצמد لكبوصات اذرخيم כל מוצאי שבת הקפה הירושלמי היה מלא. המטען היה גדול, יותר מ-50 איש נפצעו ופונו לבתי החולים, 11 מיושבי המקום נהרגו. אחרי שתפסו את הבתים בפאתי המחנה, מתכוונים עוד מעט חיילי הנחל להיכנס פנימה, בית אחר בית, לחפש מבוקשים ואמצעי לחימה. מחנה הפליטים אל אמרי, אנחנו נכנסים בנגמשים, מתלווה אלינו כתב צעיר של חדשות ערוץ 10, ינון מגל. וכמובן שפיצצנו דלת הכניסה, והיה הרבה נזק, והאם נפגעה. הייתה כניסה מאוד לא נקייה, מה שנקרא. הזירות קרב שלנו הם סלון. הם מסלון לסלון לסלון לסלון, שזה באמת דבר שגם בלשביות אתה לא מוכן לזה. ובעודנו מנסים להשתלט על הבית ולהכניס את הילדים לחדר אחד ואת הנשים לחדר אחר ולהתאפס על עצמנו, אני מתיישב על איזה ספה שם לתפוס אוויר ותחפים לי את המצלמה לפרצוף, הוא אומר לי, איך אתה מרגיש? וזה מה שאתה אומר. לא יודע מה אנחנו עושים פה. תארים. כנראה שמלוכלך כאן. לא יודע מה עושה נער עברי רחק מהמולדת. לא יודע מה אני עושה פה. ראיתי את זה הרבה שנים, את הקטע הזה. מה זה? אז אני אסביר. מבחינתי, אני הבאתי את התסכול של המון חיילים בהמון יעדים שלא רואים את התמונה הגדולה, לא מבינים מה הם עושים פה, לא יכולים להבין את הקשר בין זה שאנחנו גננות של ילדים פה לבין זה שבינתיים מתפוצצים פיגועים בירושלים, ואיך זה אמור למנוע את זה. אתה 5 דקות מהבית. 5 דקות, זה הכול. זו לא הייתה אמירה שמאלנית, תאמין או לא, בזמנו. זאת אומרת, המחלקת בני הישיבות שהיו אצלנו, שאיתם היו לי מאבקים אידיאולוגיים, היו משאירים כהנא חי על קירות, היינו רבים, הם לגמרי תמכו בי בזה. כי התסכול שלנו היה נורא נורא גדול. התסכול ממה? היו המון פעולות כאלה. המון פעולות בתוך מחנות פליטים, שהם למעשה היו פעולות בלי שיניים. זאת אומרת, היינו נכנסים תמיד למקומות שאין בהם כבר חמושים, היינו מתמודדים עם אוכלוסייה אזרחית, והיינו עוברים מבית לבית. אתה לא לומד להתנהל עם המצב הזה, ובעיקר, אתה לא מבין במה אתה נלחם. עכשיו, להגיד לך שאם הייתי יודע שאני הולך עכשיו לדברר את צה"ל וזה, הייתי אומר את זה, כנראה שלא. ונהיה רעש מאוד גדול. אתה הפכת לאבן דרך, שלא לומר סלע דרך, שלא לומר בולדר דרך, בתולדות יחסי צבא תקשורת. בוא תקרא את הכותרות, תסתכל. כן, כן. החייל שהביך את צה"ל. צה"ל רצה יחסי ציבור טובים וקיבל במקום מבוכה גדולה. במקום לוחם עשוי ללא חת, קיבלו צופי הטלוויזיה את אורי יניב. התחלקות. שר הביטחון הודיע, צוותי טלוויזיה לא התלוו עד לפעולות צה"ל בשטחים. הוא ספר בוועדת חוץ וביטחון ביקורת חריפה בעקבות הכתבה בערוץ 2 על הפעילות במחנה הפליטים. זה היה בעצם המשפט שגרם לפועד אחר כך לסגור את ג'נין לתקשורת. בגלל המשפט הזה. בגלל המשפט הזה.
לכך שבעצם אנחנו לא רוצים איתנו תקשורת, כי תראי, אמירה של חייל, למה היא גורמת. ואני אומרת שוב, יש סיכונים לכניסת תקשורת עם הכוח. אבל בסופו של יום, תמיד שאל כוח מתלווה תקשורת, התקשורת מתאהבת בכוח. תמיד, תמיד, התמונות שיצאו, הכתבות שיצאו, יהיו כאלה שמביאות את הצד של הכוח הלוחם. שבוע אחרי הכניסה המשמעותית הראשונה של חטיבות צה"ל למחנות הפליטים, גולני כבר שוב במחנה הפליטים טול כרם, והפעם היא מחפשת הכרעה. על העיר טול כרם נוצר מין מנגנון הסכמה קבוע בין שני הצדדים. צה"ל נכנס להתקפה, למבצע עונשין נניח, נקרא לו בטול כרם, אבל החמושים לא נמצאים. המטרה היא למזער נזק לאוכלוסייה המקומית. ולא נותנים לי להיכנס למחנה הפליטים. אני אומר, למה לא נותנים לנו להיכנס למחנה הפליטים? הרי ברור שהמבוקשים הכי כבדים נמצאים שם. תנו לנו להיכנס, אין ממה לחשוש. ותוך כדי הלחימה נוצרה לי הזדמנות נדירה, אני חושב, נתפס אחד המפקדים הבכירים של המנגנונים, ודרכו ניהלנו מסע ומתן. מי זה שמה? זה כוח שלנו? אוקיי. יחידת המסע ומתן עומדת בין הכוחות של גולני לבין הכוחות המתבצרים, יוצרת קשר עם המפקדים. מדברים עכשיו על הסדרת הקרב. פינוי פצועים, פינוי גופות, הכנסת כוחות הומניטריים. ובתוך השיחות האלה נוצרים חילופי הדברים שיוצרים אצל האויב את התחושה שהוא חייב לקבל החלטה חיובית לעצמו ולכוח שהוא מפקד עליו. העיניים שלי, אני נשבע לך באירועים, כשאני לא יודע כלום. באירועים אני נשבע לך. במידה והם מאמינים שהם לא הראשונים שנכנעים במחנה, אלא היו במחנה אירועי קנייה נוספים קודמים להם, לא משנה אם היו או לא. השאלה אם הם מאמינים בזה. זה יוצר להם את התחושה שהיו. ההחלטה להיכנע היא החלטה קלה יותר ומעשית יותר. זאת אומרת, אתה גורם להם להאמין שחברים שלהם כבר נכנעו במקומות אחרים. זאת אחת התחבולות. כמובן, יש עוד, ונכון שהם יישארו בארגז הכלים של צה"ל לא מפורסמות. אחרי כמעט שנה וחצי ששימש מוקד מרכזי לפעילות תנזים, חמאס וג'יהאד, נתפס מחנה הפליטים טול כרם עם ערב בגדי לוחמי חטיבת גולני. הייתה לי הבנה עמוקה שאם אנחנו נביא תמונות של הכרעה של מחנה פליטים כזה, זה ישפיע מיד גם על הצד הפלסטיני וגם על מקבלי ההחלטות שלנו. הכנו את כל התקשורת כדי לצלם את זה, זה אירוע מאוד מצולם. ראש הממשלה מבקש לדבר עם מח"ט גולני. על הקו ראש הממשלה. קפלן היה לטלפון, הוא מעביר לי אותו. הוא... מנסה לשבור את חוסנה של החברה הישראלית. עלינו לעמוד מאוחדים מול הסכנות. ומי ייתן בימים הבאים יהיו טובים מאלה שעברנו, ואני בטוח בכך. ושוב, חג שמח. ערב חג פסח. בדרך כלל יש פה המון המון אנשים, המון תנועה, אין זמן אפילו לדבר. והחנות שלי ריקה. זה המצב שהגענו, מרכז העיר. ערב החג בנתניה למודת פיגועים, עמי חממי, הבעלים של מלון פארק, משדר רוגע.
האורחים מתקשרים, שואלים אם יש לנו אנשי ביטחון. זה בא אחרי הפיגוע במלון ג'רמי, זה בא אחרי כל הפיגועים שיש בנתניה. כמות הצירים שהתגלגלה הייתה מוטרפת. זה לקום בבוקר ולדעת שאתה עם 5, 6, 7 צירי פיגוע לישראל של ארגונים שונים, מאזורים שונים, ואתה יכול למצוא את עצמך עובד על הראשון ומקבל את הפיגוע מהשישי או מהעשירי. לא הייתה לנו איזושהי התראה ספציפית, ונדמה לי שבאותו יום, אני זוכר נכון, אפילו גמרנו איזשהו סכום מוצלח באזור טול כרם. סיכול ממוקד. סיכול ממוקד, והרגשנו שאולי עשינו הכנה נכונה לקראת החג. לא רחוק מנתניה, בטול כרם השכנה, חוליית חמאס בהובלת עבאס הסייד נמצאת כבר חצי שנה על הרדאר של שירות הביטחון, ועכשיו התוכניות שלהם מבשילות. בצהריים יוצאים לדרכם מחבל מתאבד שכבר הקליט צוואה מצולמת ומחופש בגסות לאישה ונהג. הם מחפשים יעד. לא מודעים שערב חג הם מופתעים לגלות שמקומות מרכזיים שהם מכירים ריקים מאדם. הם התכוונו לבצע פיגוע בשטח פתוח ואין אף אחד ברחוב. זה בסדר. הם לא יודעים את זה. הם לא הבינו את זה באותה נקודת זמן. 4.5 שעות מתאבד ונהג נמצאים ברכב, בכוונה להוציא פיגוע התאבדות בתוך ישראל, והם לא מוצאים מקום להתפוצץ. ואז עבד אל-באסט עודה אומר, תשמע, עבדתי פעם באזור המלונות, בנתניה. יש איזה מלון. ופתאום, בום. כרגע מופיק תודה ומדווח על עשרות מפגעים ועשרות האמבולנסים של מגן דוד אדום כבר נמצאים במקום. מחבל מתאבד, מתפוצץ בלובי של מלון. בלובי של מלון באזור הומי אדם בערב חג הפסח. גיא פלג, תודה רבה, תעדכן. מה ראית ומה שצריך? נכנסתי הערב, ישבנו פה את הפוצות. חשבו שזה רעמים בהתחלה. הבנתי שזה משהו מוזר, רצתי החוצה. אני ראיתי לפחות איזה 12 אנשים שזה, לא ראיתי שמתו. אני רק הרגשתי שאני עפה, וכאילו חיברו אליי חשמל לגוף. כמה קרוב הוא עמד אלייך, המחבל? הייתי 2 מטר. 2 מטר? כן. פשוט היה שם מין עמוד כזה בינינו, והחצי מהגוף שלי היה אחרי עמוד, אולי זה יציל אותי. פתאום אני שומעת שאנשים מתחילים לברוח משם, ולא מרגישים שיש מישהו, משהו על הרצפה, דופקים, ופתאום שקט. אני בן אדם ששפת האם שלי רוסית, אני חושבת ברוסית, אני מדברת ברוסית, אבל פתאום התחלתי להתפלל בעברית, לא יודעת מאיפה. ברוך אתה, אדוני, אני אומר, עולם שעשה לי נס במקום הזה. כן, זה ה... אני חושב שזה מה שזכרו לכל מי שראה אז את האירוע, את העמודים. את העמודים, את הרחבה המרכזית שהפכה להיות חוות מוות לחלק מהאנשים. והכל היה מכוסה מלא שולחנות. כן, היו פה מלא שולחנות, גם בפנים היו שולחנות.
באותו ערב היה צריך להיות כל המשפחה באמת, כל האחים שלי, כל האחיינים. והיו פה למטה? הם לא היו למטה, חלק מהילדים שלי היו פה, למטה בלובי, חלק היו למעלה בחדרים, ואני הייתי בדרך. היית בדרך לפה? בדרך לפה ברגל, כן. אני שומעת מכבי אש, מאיפה שאני בדרך אני שומעת מכבי אש, ואומרת, מה, כל כך הרבה סירנות, מה קורה כאן? עמי איפה היה בזמן האירוע? עמי היה פה, ממש פה. ממש באמצע? כן, ממש באמצע. ומתי הבנת שהוא נפגע? מיד. כאילו, הבנו מיד, שברגע שלא מצאנו אותו, אז הבנו שהוא נפגע. וכנראה קשה. אתה בן 16? אני בן 16 וחצי. עמדנו אחד החדרים, שתי קומות מעל, ושמענו פיצוץ. הלכנו את כל החדר אוכל לכיוון המדרגות חירום. מי זה הלכנו? מי איתך? אני ואחי הקטן, יאיר. הגענו עד לפה, ברגע זה השארתי את אחי. הקטן בחוץ, אמרתי, זה דברים שהוא לא צריך להתמודד איתם. מה זאת אומרת, אתה פותח את הדלת ואתה רואה את הגיהנום הזה? ממש ככה. Simply as that, בדיוק כזה. פותח את שערי הגיהנום, רואה פה המולה, צרחות, מים, עשן, כל מה שאפשר לתאר בזירה של אירוע רב נפגעים. ממש ככה. מתחיל לחלץ אנשים החוצה. אתה? כן. פשוט לוקח פצועים? לוקח אנשים שמהלכים, פצועים מהלכים עדיין. עשינו את כל ההיקף, הגענו לחזית המלון. שם כבר היה כוחות משטרה רבים, וכוחות הביטחון פשוט הרחיק אותנו. נשארנו ברחוב לבד, באמצע ליל הסדר. ישבנו על ספסל עד שזה... מישהי מהבית פשוט תרדה למטה ואמרה, זה הבנים של עמי חממי, המנהל של המלון, ואספה אותנו אליה הביתה. אני מקבל את הביפר, אני רק פותח אותו והרע פיגוע בנתניה, אני כבר יודע מי המתאבד. אתה יודע. אני יודע, זה ברור לי מי המתאבד. מי המתאבד, מי שלח, כן, אני איזו יודע, חגורה. הכל. כמה זמן אחרי הגעת? חצי שעה. מה אתה עוד רואה כשאתה מגיע? כאוס אדיר. הרבה מאוד שוטרים, הרבה מאוד אזרחים, המון אמבולנסים, היו שם שיירות של אמבולנסים. הכל היה שטוף במים מפיצוץ של... גם מכיבוי אש וגם מהפיצוץ. ליל הסדר 27/3/02, חיילים בודדים ומשפחות שכולות כ-1,000 איש. תוך כדי הסדר ניגש אליי חגי עם הפתק. פיגוע התאבדות במלון פארק בנתניה, עשרות הרוגים. מה עושים? שאלתי את עצמי. האם נמשיך עם המדיניות של איפוק זה עוצמה? גורמי ביטחון אומרים כי הסתיימה מדיניות הריסון. חיילי סדיר הוחזרו מחופשות, דובר צה"ל אמר כי בשעות הקרובות יישקל גיוס מילואים. ליל הסדר אני עושה עם המשפחה בקיבוץ. בשלב מסוים פורש הצידה, מדליק טלוויזיה, ורואה את הפיגוע מלון פארק. אחד החיילים שלנו זה בן של הבעלים של מלון פארק, חממי. מיד מבין שזה עניין של זמן. רוב היחידות של החטיבה הוצאתי הביתה לליל הסדר. נרדמתי כמובן כמו מת. נרדמתי ולא שמעתי אפילו על הפיגוע, עד כדי כך הייתי מנותק. ארוחה המשפחתית, נכנסה השכנה, ואומרת, היה פיגוע עצום במלון פארק. באותו רגע כל המבטים בשולחן, לכיוון של קובי, לכיוון שלי, כי ידענו שהטלפון מהיחידה יגיע עניין של זמן. הרבה שאלות שאלתי את עצמי בלילה הזה בדרך לקריה. האם יאשרו לנו להיכנס לתוך שטחי A? אני רוצה לקבל החלטות כבר הלילה, לאייש מרכזי גיוס ולהתניע מיד מהלך ברמאללה ולקטר את המוקד. באותו לילה. באותו לילה. ראש הממשלה, סיפרת לנו מוקדם יותר, עשה את כל הלילה הזה למעשה בקריה בתל אביב. בהחלט, קודם עזב את שולחן סדר. אני יכול להגיד לך שמבחינתי אחד הלילות הקשים. תראה, כל מי שישב שם בחדר חווה כבר אירועים קשים. אבל פה החיבור הזה של החג הכי משפחתי שיש לנו, עם פיגוע כל כך נבזי, גרם לכל אחד מאיתנו להתכנס בתוך עצמו, היה ברור לנו שמה שהיה לא יכול להימשך. טוב, אני פותח את ישיבת הממשלה. הגברת הפעילות החבלנית, פעולות הטרור. המשרד צריך לקבל כמה החלטות במהלך הדיון. ותודה רבה, אני מבקש לתקשורת הכנסת. תודה.
אני חושב זה היה 2 בלילה, משהו כזה, 1 בלילה. ג'רי מתקשר אליי, אומר לי, צ'יקו, מחר בלילה בכל מחיר המוקטה. אזור נתניה, טלפון. צ'יקו. צ'יקו, מה קורה? בלי הקדמות. ברית התחילה מלחמה. מנתק. חצי שעה אחר כך, ברית מתקשר, אומר, קובי, תארגן את כל הצוות, קדימה קופצים ליחידה, נועל קרב. אתה יודע לאן? אנחנו יודעים שהמטרה רמלה. בהערכת המצב שנערכה ביממה האחרונה במשרד הביטחון, הציג צה"ל מספר דרכי פעולה שעיקרן תפיסה חוזרת של שטחים בשליטה פלסטינית. כשצה"ל מכריז על גיוס מילואים בתוך מבצע מתגלגל, באוויר עולה ריח מלחמה. מתקשרת אליי קצינת החמ"ל, והיא אומרת לי, המפקד, אנחנו לוקחים את שדה אחר, את התוכנית, והופכים אותה לפקודה, מה שאמרת. איך אתה רוצה שיקראו לפקודה? ואני אמרתי לה, תקשיבי, יש שיר של חיים חפר שנקרא בין גבולות. בשיר הזה הוא אומר, למח ולזקן, אנו פה חומת מגן. וככה קוראים למבצע, כי אנחנו חייבים להיות צבא ההגנה לישראל. היא אמרה לי, מה שתגיד המפקד, איך קוראים לפקוד? היא הייתה עם פחות תחושה היסטורית, קצינת החמ"ל שלי. אמרתי לה, חומת מגן. אמרה לי, סגור, סגרה את הטלפון. 20 שנים אחרי הלילה הנורא ההוא, מלון פארק סוגר את שעריו. עבור האנשים שהיו שם בלילה ההוא, לא המבצע ולא השנים שעוברות, מטשטשים את הכאב. זה דברים שהשפיעו עליי לכל החיים. כל דבר שלא מתוכנן הוא קטסטרופה. זה תבחין מאוד ברור של פוסט-טראומה קשה, נוכחת. מלבד זה שגם בפיגוע נפגעתי מהרעש, יש לי טינטון קבוע בשני האוזניים. אני יודע שאחרי הרעיון הזה, הטינטון יעוף לשמיים ויקח 3-4 ימים עד שהוא יחזור למצב הנורמלי והמתסכל שלו. אחרי בית חולים אני חזרתי למקום כדי לוודא כמה רחוק הייתי ממחבל. לא הייתי יכולה לנחש כמה רחוק הוא היה ממני. וזו הפעם היחידה שביקרת שם? הפעם היחידה. ואיך נראה ליל הסדר אצלך מאז 20 שנה? אין לי ליל הסדר, אני לא חוגג. מה זאת אומרת? אני לא חוגג את ליל הסדר. 20 שנה. את הקושיות אני כבר שכחתי, ואני שכחתי מה עושים שם. מה אתה עושה בלילה הזה? אני מנסה לעשות מין טקס זיכרון לזכר ההרוגים, אז אני מגיע למלון פארק מדי פעם. סך הכל, לא משנה איך אתה מסתכל על הסיפור עצמו, אני רכז העיר טול כרם, הפיגוע יצא מטול כרם, אני מכיר את האנשים האלה לפני, אחרי, באמצע. אני איש השטח, אני מפעיל, אני אמור הייתי לסכן. פיגוע פארק, אני לוקח את האחריות עליו. זה לא אנשה או משהו, אני לא מסוגל לחגוג את ליל הסדר. ערב טוב, אנחנו מיד נהיה איתכם. עמוס הראל, עיתונאי הארץ, כאן לצידי צבי יחזקאלי ואוהד לשעבר רכז השבק בג'נין. סיימנו לראות את הפרק הראשון של מלחמה על הבית, ואנחנו מנסים לסרטט איפה בעצם אנחנו עומדים 20 שנה אחרי, ואם יש בכלל דמיון בין האירועים. אבל לפני הכל אני רוצה להגיד ערב טוב למי שאמון על הקשר עם השכנים הקרובים שלנו, גולנצ'יק בימי חומת מגן, והיום האלוף רסן עליאן, מתאם פעולות הממשלה בשטחים. ערב טוב. ערב טוב, אלון. הרבה מדברים בימים האחרונים על הדמיון בין האירועים שאנחנו חווים פה בשבועיים האחרונים לבין מה שחווינו לפני 20 שנה, האינתיפאדה השנייה וחומת מגן. אתה רואה בכלל דמיון? אני חושב שאנחנו מאוד רחוקים מלעשות דמיון בין אירועי חומת מגן והתקופה שקדמה לחומת מגן לבין מה שאנחנו חווים בשבועות האחרונים. הן לא במספר הפיגועים, כל פיגוע זה אירוע מאוד מאוד קשה ורע, אבל קשה מאוד ללכת אחורה ולהסתכל על התקופה של שנה וחצי, שנתיים שקדמו לפני זה, בוודאי לקראת חומת מגן היו אירועים מאוד מאוד קשים, במספרים מאוד גדולים, עם מספר נפגעים מאוד גדול, ואנחנו היום מדברים על 3 פיגועים, לצערי הרב, מאוד קשים,
הן תוצאות מאוד קשות. שאיך אתה מאפיין אותם? זה שלושה אירועים לא קשורים, או שזה חלק מגל טרור שעוד יימשך? קשה מאוד לקרוא למה שחווינו כגל טרור. יש פה אירועים שקשה מאוד למצוא את החוט המקשר בין אחד לשני. כל אחד יש לו את הנסיבות שלו ואת הסיבות והמאפיינים שלו. אבל מה שכן השתנה מבחינת האוכלוסייה, זה העובדה שאתם אוכפים את קו התפר, ובעצם מונעים מאלפי אנשים, תגיד לי אתה מה המספר שלהם, שרגילים לבוא לעבוד בישראל דרך הפרצות בגדר, הם לא יכולים עכשיו לעבור. איך זה משפיע? קודם כל, חשוב מאוד להגיד, יש עשרות אלפי פלסטינים עובדים באופן חוקי, עם היתר תעסוקה מסודר ממדינת ישראל. אנחנו מדברים על מעל 100 אלף עובדים כאלה, בין אם זה בהתיישבות, בין אם זה בתוך מדינת ישראל. וכמה לא חוקיים? ובשנים האחרונות, לצערי הרב, בשנים האחרונות, התופעה של השבח קיימת דרך מרחב התפר וגם בדרכים אחרות, אבל הדרך המרכזית זה מרחב התפר. בשומר החומות לפני שנה, מי שהובילה את האלימות הייתה רצועת עזה. מה הסיכוי שעזה מצטרפת גם עכשיו בעקבות הסיכול של אנשי הג'יהאד האיסלאמי באזור ג'נין? תראה, ברצועת עזה אפשר להגיד יש פה שקט, והשקט הזה מאפיין את החודשים האחרונים. רוצת עזה עוקבת אחרי המהלכים האזרחיים והצעדים האזרחיים שקרו בחודשים האחרונים, והם רבים, בין היתר הוצאת פועלים פלסטינים מעזה לעבוד בארץ, אנחנו מדברים על ה-12,000. מעבר לזה צעדים רבים, וכנראה שהאינטרס של עזה בימים האלה להישאר שקיטה ולנצל אטום את כל הצעדים האזרחיים והכנסת הפועלים שעבדו ויחזרו חזרה, ובכך לשפר את המצב הכלכלי והאזרחי ברצועה. אנחנו עוקבים אחרי ההתנהלות וההתנהגות של גורמי הטרור, ואנחנו עושים כל מאמץ בשביל למנוע את הזיקה ולמנוע את ההשפעה של הארגונים מתוך עזה, להשפיע בוודאי על ירושלים או יהודה ושומרון, וגם לתוך שטחי מדינת ישראל. במילה, אם תוכל, מה הסיכוי שלנו חודש שקט, שבזאת סיימנו עם הפיגועים? תראה, אלון, לנבא חודש כזה כמו חודש הרמדאן, זה אירוע מאוד מאוד מורכב וקשה, כי יש כל כך הרבה סיבות וכל כך הרבה טריגרים שיכולים להיכנס לתוך המערכת ולעשות לנו שינוי כיוון במהירות רבה. כך דוגמה, אתמול בלילה, שער שכם, אפשר להגיד, היה אחד הערבים הכי שקטים, עם מסיבות ושירים וריקודים. ובשנייה נדלק. וילדים ודוכנים תוססים, ובשנייה אחת נדלק. אתה שואל אותי מה הסיבה? אפילו קשה לי להגיד לך את הסיבה האמיתית שגורמת לאנשים להתחיל לצעוק ומיד להתנגש עם המשטרה. אנחנו עושים הכל שזה לא יגיע לשם, ולכן הניבוי הוא קשה מאוד. אני מקווה, ואני יודע שאנחנו עושים את כל הצעדים האפשריים לאוכלוסייה המוסלמית, ולא משנה אם זה מיהודה ושומרון ואם זה מתוך שטחי ישראל, לעשות ולחגוג חודש רמדאן מבורך ולהגיע לעיד אל-פיטר, שאנחנו בשקט, okay. בשקט מוחלט. ואנחנו במקביל, שאלת אותי לפני זה על התפר, אנחנו במקביל לצעדים האזרחיים ועל ההקלות שאנחנו מתכננים אותם לחודש הרמדאן, אנחנו עושים כל מאמץ בפריסת כוחות במרחב התפר, ולשמחתי הרבה בימים האחרונים גם יש לזה תוצאות מצוינות. הרבה מאוד אנשים מנסים לעבור ולא מצליחים, בשביל למזער כל אפשרות חס וחלילה לפיגוע או לפחה בתוך שטחי ישראל. אז נקווה שבזאת סיימנו. אלוף רסן עליאן, תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה, אלון. ואני רוצה לפנות תחילה אליך, עמוס הראל. כתב את הספר על האינטיפאדה השנייה, על הלחימה בחומת מגן. בשבוע שעבר, בטח ראית האנשים שאחרי הפיגוע בבני ברק חששו לשלוח את הילדים שלהם לבית ספר, התלבטו אם כדאי ללכת לקניון. מה חשבת?
זה קצת העיד על זיכרון קצר לטעמי. מצד אחד זה באמת מעלה ככה חרדות מודחקות, ואנחנו לא מרבים לדבר על תקופת האינתיפאדה השנייה, זו תקופה שמאוד עיצבה את ישראל של היום, אבל אנחנו משתדלים לשכוח אותה. מצד שני, ההשוואה היא כמעט מופרכת. שלושה פיגועים קשים ככל שיהיו, לא דומים לשנה וחצי של טפטוף בלתי פוסק כמעט של פיגועי התאבדות, של מסעות ירי ברחבי הערים. אני מזכיר לך שהיציאה עצמה של חומת מגן היא אחרי חודש מרס היום, יותר מ-130 הרוגים ישראלים. גם חיילים, גם אזרחים. מרס היום באמת. כן, באמת מרס היום. גם הרוגים אזרחים, גם חיילים, משני צידי הקו הירוק, גם ברצועת עזה, עוד באותה תקופה עוד היו התנחלויות בגוש קטיף. אלה אירועים אחרים לחלוטין. אני חושב שהעובדה שבעצם כבר ציינו את ה-20 שנה בתקשורת כמה ימים קודם, יצרה אצל אנשים איזושהי חיבור רגשי כזה, והגדילה את העניין. אני גם נדמה לי, אני קצת חושד שמלא הפיגוע האחרון היה בתחומי גוש דן, ייתכן שגם התגובה התקשורתית הייתה קצת פחות ניסרת. אז צבי, אתה רואה קו או חוט מקשר בין שני פיגועים שבוצעו על ידי ערבים ישראלים בהשראת דאעש לפיגוע שהגיע בכלל מהשומרון? יש משהו שמחבר את כל אלה? מה שמחבר זה ג'יהאד פלסטיני שתמיד היה קיים, ולא סתם באזור ג'נין, כהקדמה לאזור שבו זה יוצא. תראה, הרשות הפלסטינית גם לא יכולה להיכנס למחנה פליטים ג'נין, תמיד זה היה המקום הזה. אני חושב שהחוט המקשר הוא חמאס. וחמאס, קרו כמה דברים מאז מלון פארק, לפני 20 שנה, חמאס השתלט על רצועת עזה, ערפאת נעלם, באה רשות פלסטינית שאמרה, יהיו שוטרים פלסטינים שלא ייקחו חלק במהומות, וחמאס גם בעצם יצא, בהודות לשירות הביטחון כללי, יצא מהגדה. אבל בכל זאת, מעזה הוא מפעיל את זה. הייתי אומר שהתנאים השתנו, 20 שנה אחרי זה, ממש שונה, אלון, כי כבר אין את הערפאת ואין את כוחות הביטחון הפלסטינים, שוטרים פלסטינים שעושים פיגועים, אבל השטח רוכש ג'יהאד איסלאמי וחמאס, כי אני אזכיר לך, ב-2007 חמאס ניצח בבחירות, וזה בעצם הניצחון הגדול 20 שנה אחרי, שישראל בעצם נכנסה פנימה ואמרה לא חמאס, וזה אינטרס משותף של אבו מאזן, בגלל זה אבו מאזן עוזר לנו בהקשר הזה. אז אוהד, מה בעצם קרה לשב"כ? ברח לו? אני מנותק הרבה מדי זמן. אבל כצופה משכיל מהצד. צופה, בו על ההשכלה יש דעות לכאן ולכאן. אני מכיר או זוכר את העיר, אבל אני בעיקר יודע, מכיר וזוכר את האנשים שהיום עושים את מה שאני עשיתי לפני 20 שנה, ואני מלא ביטחון בהם, זאת אומרת... כי הייתה תחושה שיש כיסוי כל כך טוב, בוודאי על חוליה כזו, הוא מחבל שיוצא מאזור ג'נין. קטונתי, לא מכיר את הכיסוי היום, אני מעריך שהוא טוב לפחות כמו שהיה לנו, אם לא הרבה יותר טוב. עמוס, אתה גם רואה כמו צביקה את החמאס כמי שמדרבן ומלבה את האירועים האלה? כן, אבל מהצד. זאת אומרת, כרגע חמאס יושב ביציע, מעודד כמיטב יכולתו, אבל עוד לא החליט לקפוץ ולשחק על המגרש בעצמו. אנחנו בעיקר רואים התארגנויות מקומיות, מחבלים בודדים, אולי עם קצת סיוע. החוליה הכי מאורגנת שראינו זה זו שחוסלה בידי הימם ביום שישי בערב, כנראה בדרכה לפיגוע. שלושה אנשים שלפחות אחד מהם קשור לג'יהאד האיסלאמי. לא ראינו פעילי חמאס שמקבלים הנחיות מהמפקדה בטורקיה או מהמפקדה בעזה. בינתיים, גם חמאס נוקט ריסון מאוד מאוד רציני. הזכיר את זה קודם. מאלוף חסן עליאן. ברצועת עזה, למרות ההרג של פעילי הג'יהאד האסלאמי בגדה, לא ראינו תגובה של נקמה של ג'יהאד על הרג המחבלים. בינתיים ג'יהאד יושב בשקט, אני מניח שחמאס הוא זה שנותן את ההנחיות, מנחה את המדיניות. כרגע נוח לו שהדברים האלה קורים, אבל הוא עוד לא הכניס את הרצועה לתוך הסיפור, וכאן אנחנו במצב מאוד מאוד שונה, אפילו מה שהיינו לפני שנה, כמו שהזכרת, סביב שומר החומות. נכון, גם השתנו הרבה דברים, עמוס, כי בעצם לא היו אז את הרשתות החברתיות. חמאס לא צריך ממש לארגן חוליה, להוציא אותה, לשלוח נשק, כמו שאז, אתה יודע, היו מתחקים אחרי העניין. מספיק לך לשגר כמה סרטונים, מישהו יעלה על זה. צהל נתן לצאת לפלסטינים לעבור בפרצות, עבר השבח, תפס את הנשק, תפס את האידיאולוגיה, חמאס אפילו לא פיקד על הפיגוע הזה או ג'יהאד איסלאמי. אנחנו השתננו בזמנים שפעם היו ארגונים, מוציאים הודעת אחריות, צילומי סרטון, זה נגמר. היום זה אווירה, היום זה הסתה, מישהו אחד מתוך 200, 300, 400 יתפוס את הנשק, יעשה משהו, חמאס זכה, ולכן מהיציע עדיף לו וטוב לו ויעיל לו מאשר להיות בתוך, ושהרשות הפלסטינית, כמובן, באינטרסים שלה. אבל הציפיות שלנו עד מופרזות בזה שאנחנו מסתכלים על השטחים, אומר, יש לנו חופש פעולה, מה מונע מאיתנו מלסכל את זה? תראה, הסביבה ששב"כ פועל בה היום היא שונה לחלוטין ממה שהיה לפני 20 שנה. אני, רק הנקודה שצביקה העלה של הרשתות החברתיות, המהירות שבה תקשורת עוברת בין אנשים,
משטיח את כל העסק. זאת אומרת, אין, אני מעריך שאין היררכיה, כמו שהייתה פעם, ראש חוליה, פעילים, סגנים, העסק הוא הרבה יותר מפושט. ושוב, קשה להתכונן למה שמפתיע אותך. זאת אומרת, אני מעריך שגם אם היינו מוכנים או היינו מתכוננים לאירועים שהקדימו את חומת מגן, אז מן הסתם היינו יודעים לסכל. אנחנו לא יכולים להתכונן למשהו שאנחנו לא יודעים מהו. ומה עמוס ההשפעה עלינו של השידור הזה בלופ של כל פיגוע שמצולם מעשרות זוויות והמון מצלמות? תראה, זה מאוד מאוד שונה מ-2002. שוב, מה שהיה לך אז זה באמת קצת סרטונים שלפני מעשה, אולי מישהו איכשהו תפס באיזה מצלמה, משהו מזווית קטנה של הפיגוע, זה לא דומה בכלל למה שקורה עכשיו. ראשית, הרשתות החברתיות באמת, שנית, גם מצלמות אבטחה, בכל מקום כמעט יש מצלמות אבטחה שמתעדות חלק מהפיגועים, ובנוסף, יש לך מיליון אזרחים עם פלאפון, ראית את הפיגוע בבני ברק, יש ממש קלוז-אפ, אתה רואה את זה מהמרפסת של הדירה הסמוכה, קלוז-אפ על המחבל, הוא מתנהג כאילו, כמעט כאילו כוכב קולנוע. אבל מה זה עושה לנו, הציבור הישראלי, הצפייה הזאת? אני חושב שזה מטיל פחד, ואני חושב שהשידור האינסופי, אני לא בא פה כמבקר תקשורת, אבל ברור שהמשך השידורים האלה גם קצת שוחקים את המורל הלאומי. מהצד השני, זה כמובן מעודד את הפלסטינים, אותם אלה שהולכים בעקבות המחבל בבני ברק, ואחר כך ביום שישי יוצאים לפיגוע, בטוח שהם ראו את הסרטים האלה, בטוח שביניהם הוא גיבור. צבי, ראינו אתמול את תחילת החיכוכים בשער שכם. שידור חוזר של רמדאן קודם שומר החומות כשירושלים על ראש שמחתם? יש אנרגיה כזו. קודם כל יש אנרגיה כזו. גם זה אלמנט שלו היה אז, לפני 20 שנה, אוכלוסייה מזרח ירושלמית יוצאת מגדרה להראות. היו פיגועים, האוניברסיטה העברית, סייען מתוך, היו סייענים מתוך מזרח ירושלים. אבל לא ראינו אותם עולים על הגדרות, מה שנקרא, ועל הגגות ורוקדים, וזה מה שקורה. אז אני אומר, שימו לב לירושלים, גם לא סתם יחיא סינואר בשומר החומות ניצל את זה, לא סתם זה הדפה עכשיו. אני אגיד עוד משהו לראייה לעתיד. העניין הזה של באמת, 20 שנה אחרי, ישראל גמרה עם הטרור אחרי חומת מגן וכו', יש פה כמה אלמנטים שצריך לשים להם לב. וזה העניין שהקריסה והנסיגה, אפשר לומר, הפיחות הזוחל בכוחה של הרשות הפלסטינית. שימו לב לעניין הזה, לא סתם ג'נין, שכם, זה מקומות שכבר הרשות לא נכנסת. בעתיד ישראל תצטרך לתת פתרון לעניין הזה, כל הצעירים האלה, נשק, הקלות בלהשיג נשק, ואל תשכחו, אומרים תמיד שזו השנה האחרונה של אבו מאזן, אבל אתה יודע, בסוף זה יקרה, בסוף זה יקרה, ואז השטח יקבל בכלל מימד אחר, וחמאס מחכה מעבר לפינה. הייתי שמח להמשיך את הדיון, שמים לי שאנחנו צריכים לסיים. תודה רבה, אוהד, תודה צבי, תודה לעמוס הראל בתל אביב. סיימנו, עכשיו טל ברמן עם היום שהיה, בשבוע הבא, הפרק השני של המלחמה על הבית, ואנחנו נהיה שם ברמאללה.